שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-19 למאי ל-26 במאי 2018. מה יש לנו השבוע בשמיים? תראו, הוא בזמן מאוד חם בשמיים, מאוד אלים, מאוד אגרסיבי, גם מבחינה תקשורתית, גם מבחינה רגשית. אנחנו כולנו צריכים לשים לב לאגרסיביות הזאת, להשתלחות, פיוז הקצר, למילים הקשות, גם כשהן מכוונות אלינו וגם כשאנחנו אלו שמכוונים אותם. השבוע הזירה התקשורתית, הרעיונית, המחשבתית שלנו הופכת להיות יותר טובה, אולי יותר חיובית בגלל שהיא יותר מעמיקה, בגלל שהיא לא שטחית באופי שלה. יש לנו השבוע גם מרקורי במשולש לפלוטו שיעמיק עניינים, יש לנו גם מרקורי במולות לג'ופיטר, לצדק, נדבר על הכל. וגם יש לנו משולש אוויר גדול באמצע השבוע הבא, שבטוח יוסיף חיוביות, הרבה אנרגיה והרבה יכולות מחשבתיות והיגיון לתוך השבוע הבא. אז בסך הכל דברים מתבהרים ודברים הופכים להיות יותר יציבים ממה שהם היו, אבל עדיין הגזרה חמה מאוד. אנחנו עדיין תחת ההשפעה של המרובע הזה בין מרס, כוכב האגרסיות והמלחמה והצדדים היותר חייתיים שבכולנו והרצונות שלנו והמאהבים שלנו והצדדים הזכריים שיש בכל אחד ואחד מאיתנו, ואורנוס שעומד עליו במרובע. אורנוס הוא כוכב השינויים, הוא כוכב המוח הגבוה, הוא כוכב ההתקדמות קדימה, והוא כוכב המהפכות והמרידות. אז כשאלה עומדים במרובע, הדברים פחות יציבים, בוא נאמר זאת כך. אז ככה, ביום שבת, ה-19 לחודש, ונוס תיכנס למזל סרטן. כולנו במערכות היחסים שלנו, וגם באיך שאנחנו מרוויחים כסף, הופכים להיות רגשניים יותר, מלודרמטיים יותר, יותר צריכים אינטימיות, יותר צריכים חום, יותר צריכים קרבה, יותר צריכים יחס אוהב ומקבל, למרות שאנחנו לא מושלמים. זה זמן מצוין דווקא להשקיע במשפחה, דווקא להשקיע באנשים שיש לנו כבר אינטימיות איתם, ללבות את האינטימיות הזאת, להבנות אותה, להתרכז בה קצת בשבועות הבאים. זמן מצוין לבית ומשפחה, ובמיוחד לחידושים בנושאים האלה. כלומר, הוונוס הזאת כשהיא נכנסת למזל סרטן תעמוד בשישית לאורנוס, יש פה צורך בשדרוג, יש פה צורך בהתחדשות, יש פה צורך בקיול מחדש של המערכות יחסים האינטימיות האלה. אפשר לעשות את זה ביחד, כלומר המשושה הזה אומר שיחד אנחנו יכולים לעשות את זה. ב-20 לחודש ונוס תעמוד במרובה לחירון. בכלל, בכל הנושא הזה של מערכות יחסים אנחנו נכנסים לשבוע שהוא קצת קשה, שיכול לעורר אצלנו יותר מתמיד את תחושת הפגיעות והבדידות והשפיטה, בין אם שופטים אותנו ובין אם אנחנו אלו ששופטים אחרים. אנחנו צריכים להיזהר לא ליצור אצלהם פצעים חדשים בנושא הזה. יש לנו גם ונוס מרובה לחירון, ובסוף השבוע ונוס במלות לשבתאי. בעברית, בלי אסטרולוגית, זמן במערכות יחסים שבו אם יש דברים שהם לא מחזיקים מים, אם יש דברים שהם לא אמיתיים או חיוביים מספיק, אם הם לא מבנים, הם הולכים לעמוד תחת מבחן מאוד קשה וכנראה גם להתפורר. בכל מקרה אנחנו נראה אותם באורם האמיתי. אם נחליט להשאיר אותם, אולי זה זבשתנו מה שנקרא. אבל דברים לעומת זאת שכן מחזיקים מים, שהם כן חיוביים במערכות יחסים שלנו, באיך שאנחנו מספקים את עצמנו, איך שאנחנו מביאים לעצמנו כסף, יכולים לקבל בעצם רצועת בטון ולהיוונות, לקבל שלד יותר חזק כדי שאנחנו נוכל לבנות אותם נכון יותר בחיים שלנו. אבל זה בהחלט זמן שהוא, אם יש לנו מערכות יחסים או דרכים שבהם אנחנו מביאים כסף או סיפוק לחיים שלנו שהם לא סוסטיינביליות, שהן לא חיוביות לנשמה שלנו לאורך הזמן, השבוע הזה יכול להיות שבוע שבה החרצף על המים. שבו החרצף על המים. אז ונוס במרובע לחירון ביום ראשון, שים לב לא לפגוע באנשים, להבין שגם אנחנו פגיעים יותר. הירח יעמוד על ראש הדרקון, בסך הכל יום עם המון אינטואיציות. בבוקר של יום ראשון, להיזהר עם אגרסיות, הירח יעמוד במולות למרס, גם בדרכים, במכונית,
באופן כללי יותר להיזהר ביום ראשון בבוקר. 21 לחודש יום שני, השמש תיכנס למזל תאומים, מזל טוב לכל בני מזל ובנות מזל התאומים, וגם היא תעמוד על כוכב המלכות רגולוס. הירח יעמוד על רגולוס. זה יום טוב במיוחד לקחת דברים בעבודה קדימה, לזכות בו בכבוד, לעשות דברים שאתם חושבים שהם גדולים או ניסיים שאולי לא לכם אומץ עד עכשיו לעשות אותם. אבל כשאנחנו עושים אותם, אנחנו צריכים לעשות אותם לא ביהירות, לא בביטחון יתר, אופטימיות יתר, אלא מאוד במקצועיות ומאוד בענווה. לא להגזים, לא לקפוץ מעל הפופיק, יש לנו גם מרובה ליופיטר באותו הבוקר. באותו היום, סליחה. יום שלישי, 22, חירון, במשושל השמש, במשושל למרס, הם יוצאים משולש שווה זוויות. בסך הכל, משהו מאוד חיובי שקורה בשמיים ביום שלישי. יש המון משולשים, גם הירח לאורנוס, גם סקסטייל לוינוס, גם משולש לשבתאי. היומיים האלה, יום שני ושלישי, תיקחו דברים קדימה, במיוחד בעבודה ביום שלישי, זה מצוין. יום מאוד פעלתני, יום מאוד קריאטיבי, יום שאנחנו יכולים לקדם בו דברים אסטרטגית. מצוין, מצוין לעשות זה. יום רביעי, ה-23 לחודש, יש לנו את המולות בין מרקורי ליופיטר. בואו נדבר עליה רגע. מרקורי עומד עכשיו בשור, מדבר על המחשבות הקונסיסטנטיות שלנו, המאוד ארציות שלנו, הרגילות שלנו, ופתאום מגיע אותו יופיטר ממול בעקרב ומגלה ידע חדש, מוציא מתחת לפני השטח אמת שלא ראינו קודם, שמאתגלת את כל מה שאנחנו חושבים ויודעים באופן קבוע. זו בערך האנרגיה שיש עכשיו בשמיים, והאנרגיה הזאת יכולה להתפרש באופן אישי על ידי זה שדברים שאנחנו חשבנו והאמנו בהם לאורך זמן עכשיו פתאום מתגלה נדבך נוסף שלהם שאנחנו מבינים ומשנה את התמונה בכללותה, ואנחנו צריכים להחליט האם אנחנו לוקחים את המידע החדש הזה ומתירים לו לעשות את השינוי הזה בקיים. הרשו לעצמכם לשדרג את דעותיכם ואמונותיכם בשבוע הזה. הרשו לעצמכם להיות עם מוח פתוח ואוזן קרויה, כי המידע שעלול להתגלות באוזניכם הוא חשוב, והוא יכול גם לשנות סדרים קיימים. וכך גם במובנים ציבוריים וממשליים אנחנו יכולים לגלות דברים שישנו תנועה קיימת. איזושהי תנועה שהייתה לכיוון X, פתאום מתגלה Y, משנה את המסלול לאותה ממשלה, לאותו מועמד, לאותו פוליטיקאי, לאותו מנהיג, או באותו נושא. יום חמישי, 24 לחודש, יש לנו משולש אוויר גדול בשמיים, בעצם השמש במשולש לירח ובמשולש למרס, שעומדים שלושתם במזלות האוויר. המון המון יכולות שכליות ומחשבות והיגיון, ובכלל יכולת לעבוד עם השכל ועם המחשבה בצורה גבוהה, בצורה נמרצת, בצורה מבריקה. לקחת את כל הרעיונות שלנו וגם להוציא אותם אל הפועל בעולם בצורה מאוד מעשית ובצורה מאוד חווייתית ובצורה מאוד אותנטית עבורנו. לא פלא שיואק, ה-United Astrology Conference, שהיא הוועידה האסטרולוגית הגדולה בעולם, של כל הארגונים האסטרולוגיים שמתרחשת ממש בימים האלה בשיקגו, תיפתח ב-24 לחודש דווקא כשיש את המשולש אוויר הזה. הוא מצוין באמת לכל מה שקשור למוח, לרעיונות ולספירה הזאת, הספירה המחשבתית אצלנו. ב-25 לחודש, יום שישי, יופיטר במשולש לנפטון. בכלל אנחנו נרגיש את ההשפעה הזאת לאורך כל השבוע. זה זמן מאוד קריאטיבי, זה זמן מאוד רוחני. זה זמן שבו אם אתם אמנים או עוסקים באיזשהו סוג של יצירה, אתם יכולים לדבר עם המוזות בצורה מצוינת, גם כתיבה היא מצוינת, גם נגינה היא מצוינת, גם ציור, גם ריקוד. ובכלל אנחנו יכולים ליהנות מהטבע, להתחבר לעולם הטבעי, להתחבר לחיות, להתחבר למרחבים, להתחבר למים, להתחבר להרים. זה זמן שבו יש אנרגיה מיוחדת בכל הדברים האלה, ואנחנו יכולים אפילו לקבל חוכמה
והרחבת אופקים דרך חיבור למקומות היותר טבעיים, היותר פראיים ופשוטים בעולם מחוץ לנו. מרקורי יעמוד גם במשולש לפלוטו באותו יום שישי. המשולש הזה לפלוטו גורם למרקורי להעמיק, גורם לו לחקור, גורם לו להבין שהתשובות הן לאו דווקא תמיד בסביבה, שצריך לעשות תהליך פנימי אישי כדי להשלים את ההבנייה של המחשבות והדעות שלנו. אי אפשר להיות מושפעים רק מבחוץ, בסך הכל זה זמן עוצמתי מבחינה מחשבתית. כל השבוע הזה אנחנו יכולים להגיע להרבה מסקנות שהיינו צריכים להגיע אליהם מזמן. בסך הכל זה מצוין. יום שבת ה-26 לחודש, ונוס עומד במולות לשבתאי. אנחנו מגיעים ככה לשיא של המתח במערכות היחסים או עם נושאים של עבודה וסיפוק בחיים שלנו. שימו לב במיוחד ביום שבת, לא ליצור קרעים, לא ליצור ריבים, כי הם יכולים לתת אותותיהם להרבה זמן, ובכלל גם בימים לפני. לא להיות שופטים מדי, לא להיות קשים מדי, לא להיות קרים מדי. שים לב, גם המצב רוח שלנו יכול להידרדר בנושאים האלה של סיפוק, אוכל, שתייה, מערכות יחסים, עבודה, כסף. יכולים להיות קצת מצוברחים, אל תיתנו לזאב הנגטיבי אוכל לאכול. בכלל, יום שבת ה-26 הוא יום רגיש, כי הירח גם במרובה לפלוטו מרס. שים לב מהדרמה, להתרחק מהדרמה, להיצמד להיגיון באותו יום. אני רוצה להודות לכם על זה שהקשבתם, אני רוצה לאחל לכם שבוע מצוין לכולנו. וכמובן, יש עוד מקומות לקבוצת הלימוד באסטרולוגיה התפתחותית. קבוצה פרונטלית איתי בימי שישי בבוקר, 9:30 עד 12:30, בתל אביב, גבול רמת גן, נפתחת בשמיני לשישי, ויש מקום, עדיין, מי שרוצה או רוצים להצטרף, מאוד מאוד מוזמנים. 2,700 שקל, 7 מפגשים של 3 שעות כל אחד, ובסוף אתם יוצאים כשאתם יכולים לפתוח מפה בעצמכם, לבד, לכם, לחברים, לקליינטים, למי שאתם רוצים. אמנם ברמה בסיסית, אבל יודעים, זו המטרה שלי, ללמד אתכם. הזדמנות חד פעמית, כי אני לא פותח הרבה קבוצות לימוד פרונטליות, אז יאללה, להצטרף. כמובן, לשיעורים פרטיים, קורסים וייעוצים אישיים, אתם מוזמנים לפנות. כאן בועז פיילר, מאחל לכם שבת שלום וחג שמח. תודה רבה ולהתראות.